שלום לצופים היקרים, נספר היום עוד סיפור על הגאון המופלא, אמריל דיסקין. מספרים שמעבר לגדולתו בתורה, אמריל דיסקין היה בעל רוח הקודש. והסיפור הבא ימחיש לנו את הדבר. מספרים שפעם אחת בבוקר, במהלך התפילה, במניין של אמריל דיסקין, ובאו אב ובנו להתפלל. האב קנה לא מזמן תפילין לבן שלו, לכבוד הבר מצווה, והם באו להתפלל. בסוף התפילה, אמריל דיסקין מבקש מאב ובן להתקרב אליו ואומר להם, תביאו לי את התפילין שלכם. אמריל דיסקין פותח את התפילין והם כולם נדהמים לראות שבתוך התפילין שלהם, במקום פרשיות, היו חתיכות עיתון. ככה רואו. הדבר עשה רעש גדול, הם הלכו לסופר סתם שמכר להם את הפרשיות, שהוא בעצמו הגיע אחר כך בוכה לאמריל דיסקין ואמר לו, כבוד הרב, חטאתי, אביתי, פשעתי, עשיתי את זה לא רק עם האנשים האלה, התברר, עוד אנשים בדקו, והתברר שהוא עושה את זה עם הרבה הרבה תושבים אחרים בירושלים העתיקה. הוא סיפר שמצבו הכלכלי היה מאוד מאוד דחוק, שהוא צריך לפרנס אישה וילדה, ובלית ברירה זה מה שהוא עשה. אמריל דיסקין אמר לו, אתה חייב לפצות את האנשים, זה לא ייתכן. אבל אותו בן אדם, במקום לתקן דרכיו, הוא פשוט ברח. הסיפור מספר שהוא הפקיר את אשתו ואת הילדה, וברח, נהיה מבודד, לא ידעו איפה הוא נמצא. אחרי שנה-שנתיים, האישה הגונה, המסכנה, באה לאמריל דיסקין, אומרת לו, אני לא יכול להמשיך ככה, אני צריכה להתחתן, אני צריך למצוא את בעלי. אמריל דיסקין חשב ואמר לה, בצורה מאוד פשוטה, תיסי עכשיו לפריז. פריז בירת צרפת. האישה מערערת רגע, הרב אמר, אז עושים. היא נסעה לפריז, ובפריז היא הלכה, היא מצאה איזה בית מלון, והיא מספרת, כשהיא נכנסת לבית מלון, זה הבית מלון יפה, היה באותו זמן אירוע, חתונה. והיא רואה נשים לבושות בכל במודה הכי עדכנית אז, לפני 130 שנה בצרפת, עם כל הבגדים המיוחדים, קובעים המיוחדים, והיא מסכנה מרגישה מאוד מאוד עלובה, כי מצבה הכלכלי כאמור היה מאוד מאוד דחוק. והיא מסתכלת, היא רואה שולחנות ערוכים, היא רואה את הכלה היפה, פתאום היא רואה את החתן, והיא מתעלפת. באים כל האנשים, מנסים להעיר אותה, יש שם רופא, נראים אותה. כשהיא מתעוררת, היא מספרת לרופא, למי שהיה שם, היא מספרת מי היא ומה היא ראתה. היא מספרת להם שהיא באה מירושלים, מחפשת את בעלה, ורואה שהחתן מסתבר שהוא בעלה. מיד הזיקו את האבא של הכלה, של איש מאוד מאוד עשיר, והיא סיפרה לו את הסיפור, אז הוא הזמין קודם כל את הבת שלו, והסביר לה, את הולכת להתחתן עם הבחור הזה, את מעוניינת? והיא כנראה מאוד מאוד אהבה אותו, אמרה לו, כן, אני רוצה להתחתן איתו. הוא הזמין את החתן לעתיד שלו ואמר לו, תשמע, אתה לא תתחתן עם הבת שלי, כל עוד שלא תיתן לה לאשתך לשאול אשתך, לאבונה הזאת תיתן לה גט על המקום. לא הייתה לו ברירה, הוא רצה להתחתן, כנראה שם גם את עיניו בכסף של החותן העשיר, נתן על המקום גט, והאישה המסכנה הזאת הצליחה לקבל את הגט שלה. כל זאת בזכות לא רק תבונתו, אלא גם רוח הקודש שהייתה במאמר דיסקין. שבת שלום, לכל טוב.